השינוי הבולט ביותר בין פסח לכל השנה הוא איסור אכילת והחזקת חמץ. כתוב בתורה שהחמץ אסור באכילה. הגמרא במסכת פסחים מסבירה שהוא גם מן התורה אסור בהנאה. והתורה החמירה על אכילתו יותר משאר הרבה איסורים, שגזרה עונש של קראת, כריתת הנפש משורשה העליון, למי שאוכל חמץ בפסח. הזהירה אותנו בשן באף איסור לא ייראה לך חמץ ולא ימצא לך חמץ בכל גבולך. אזהרה חמורה. ובאו חכמים והוסיפו עוד סייג והחמירו בתערובת של חמץ, שאפילו אחד מאלף לא בטל במשהו, יותר חמור מכל האיסורים. אנחנו צריכים להבין באמת למה זה. א', למה באמת החמץ אסור? הלא כל השנה הוא מותר. ולא בלבד שהוא מותר, יש מצווה לכל פת בשבתות, בחגים. אז מה שבכל החגים זה מצווה, כאן פתאום זה נהיה איסור. מצאנו במסכת ברכות שחז"ל כינו את החמץ שאור שבעיסה, וכוונתם שהוא היצר הרע. זה נמשל. שאור שבעיסה, שהחמץ משול ליצר הרע. גם כאן צריך להבין מה יש בו כל כך חמור שהוא נקרא יצר הרע, שאור שבעיסה. לא כינו את זה לא על חזיר ולא על נבלה ולא על טריפה. דווקא על החמץ. כל השנה הוא מותר, פסח הוא אסור, ולא עוד אלא שהוא שאור שבעיסה. מצאנו בספרים התבוננות בשני דברים שמאפיינים את החמץ, שבזה הוא שונה מיתר הדברים. וכך מוסבר, זו הסיבה שהוא גם נאסר בפסח. הסיבה הראשונה היא זאת. אם אנחנו נראה איך נעשה הלחם, איך נוצר החמץ, יש כמות מסוימת של קמח, לכמות זו מוסיפים מים, לשים את זה ומשאירים את זה כמה שעות, כמה שעות. ואז קורה תהליך, זה מתחיל לתפוח, לעלות. המים והקמח יוצרים ריאקציה, איזושהי תסיסה כימית, ומתחילים לבצר בתוך העיסה גזים, שיוצרים בועות. כשאנחנו הולכים את הלחם, אנחנו רואים בפנים הרבה בועות כלואות, שהן גורמות לעלייה של העיסה. זאת אומרת, ננתח את מה אנחנו רואים. יש כאן כמות מסוימת של חומר, קמח פלוס מים, נפח כך וכך. הנפח שאנחנו מסתכלים בו, כיכר הלחם, זה פי כמה. מאותה עיסה קטנה ששכבה לפנינו לאחר שעירבנו את המים והקמח. זאת אומרת, יש כאן יותר ממה שזה, והיותר הוא דמיון, הוא לא אמת. כשאתה מסתכל על הלחם מבחוץ, נדמה לך שיש לך כמות מסוימת של מזון, והאמת היא לא זאת. יש לך כמות מזון הרבה יותר קטנה, שהתחפשה בלשון ציורית, נקרא לזה תחפושת, לכמות יותר גדולה.
בשפה ציורית נקרא לזה התנשאות ללא כל תוכן. הוא מתנשא, הוא מתרומם. אם נמשיל את זה להתנהגות אנושית, קוראים לזה התחזות. פלוני אינו רופא, אבל לבש חלוק לבן והתחפש לרופא. אלמוני אינו קצין, אבל הוא ענה דרגות ועכשיו הוא מציג את עצמו כקצין וכן הלאה. אז כולנו מבינים שהוא משקר, שהוא מעמיד פנים, שהוא נותן לעצמו אתרה שאין לו, כבוד שלא מגיע לו. זה הסימבול של הלחם. הלחם הוא תופעה, הוא תופעה מסוימת שאם ננסה לקרוא לשם, נקרא לזה גאווה. מה זה גאווה? גאווה זו התנשאות והתיימרות של אדם במה שאין לו. תואבת השם, אומר הפסוק, כל גבל לב. הוא מגביה את עצמו יותר משהו באמת. זה דבר שהקדוש ברוך הוא שונא אותו. אהבת השם כל גבל לב. התורה מקפידה מאוד שיתנהג האדם בדרך האמת. כי הוא, הקדוש ברוך הוא אמת ותורתו אמת. הוא אומר תהילים, דובר אמת בלבבו. עד כדי כך שאדם בתוך הלב אפילו צריך להיות בעל אורח חשיבה של אמת. ומכאן נראה שמכל איסורי התורה ישנה התייחסות מיוחדת לשקר. כתוב בספר שמות, מדבר שקר תרחק. לא כתוב מנבלה תרחק, מטריפה תרחק, לא כתוב. אל תאכל, אל תשתה, וכיוצא בדבר. כלומר, השקר הוא הדבר השנוא ביותר בתורה. כי השקר יכול להביא את האדם למקומות הרחוקים ביותר. חז"ל פרקי אבות כינו אדם כזה רוח גבוהה. כלומר, הוא ממלא את עצמו עם רוח. רוח גבוהה. זאת מילה ציורית לגאווה. הרוח שלו גבוהה. להתנשא. תופעה שנייה שקיימת בלחם היא הוא יוצר לעצמו טעם טוב לפי שעה ומתקלקל לאחר זמן קצר. ואני אסביר. כשאנחנו אוכלים תפוח, אגס, עגבניה וכדומה, כל המזונות מן הטבע, זה הטעם שלהם. זה הטעם של הגזר, זה הטעם של התפוח, זאת המציאות. כאן לא כן. אם אנחנו נטעם חיטה, חיטה בלבד, יש לה טעם של חיטה. תחננו את זה לקמח, נו, זה טעם של קמח, לא ראיתי מישהו שאוכל קמח. שלשנו עם המים, זה קיבל טעם אחר לגמרי. זה טעים. עיסת שמרים היא טעימה, לכן זה המאכל הנפוץ בעולם. התערובת הזאת יוצרת טעם שלא היה לבכן לא במים ולא בקמח. כלומר, זה יוצר טעם של תאווה. טעם שאדם אוכל כי הוא נהנה. הוא אוהב לחם. הרבה אנשים אוהבים את הלחם. זה טעים. יותר מכך, הם אוהבים אותו טרי, מהתנור. לחמניה טריה. וזה למרות שזה לא בריא. הרמב״ם הרופא הגדול והרופאים האחרים אומרים שלאכול לחם, טרי טרי, חומרים חם, זה דבר שמזיק מאוד לקיבה. צריך לאכול את הלחם יום או יומיים אחרי שאפו אותו. אז הוא מתעכל טוב בקיבה. אם אוכלים לחם טרי, זה נהיה בקיבה כמו מסטיק. כמו מסטיק. וזה לא מתעכל טוב ומזיק לקיבה. אבל למה שנית, עזוב, העיקר טעים. כלומר, הדבר הזה יוצר טעם של פיתוי.
וזה כבר כוח אחר שנקרא תאווה. כידוע לכולנו, שני הכוחות הדוחפים את האדם זה תאווה וגאווה. בספרים זה מכונה גאווה, קליפת עשיו. תאווה, קליפת ישמעאל. מאיפה יש לאדם גאווה, ורק לאדם? לא לכלב, לא לסוס, לא לחמור. זה בגלל שהוא צלם אלוקים. מהחלק הרוחני שבו. לא מהגשמי. זה מהחלק הרוחני הגבוה שבו. ולכן כמה שיש לאדם יותר כוחות רוחניים, הוא יותר מתגאה. לעומת זאת, התאווה היא באה מהגוף, מהחומר, מהחלק הבהמי שבו. כל חיה או בהמה אוהבים לאכול דבר שטעים להם. ולכל יצור יש דברים שהוא אוהב ושהוא לא אוהב. ולזה מכונה בחז"ל נפש רחבה. זה הכוח הנמוך, הנפש. נפש רחבה פירושו הוא רוצה הרבה, רוצה הרבה. אם כן, לסיכום, הדברים עוד ארוכים, ואני לא באתי הפעם, אלא לתמצת. לתמצת בקצרה את הדברים. לתמצת בקצרה. הלחם שכל כך נאסר בפסח, ובגלל שיש בו שני כוחות רוחניים, כל דבר שנמצא בטבע החומרי, יסודו בשורש הרוחני. אבל כאן תשאל השאלה, אז למה כל השנה זה מותר? למה דווקא בפסח זה אסור? והתשובה היא זאת. פסח זאת אבן היסוד. זאת אבן היסוד של כלל ישראל. בפסח שבעה ימים, כמניין ימי השבוע, כמניין ימי בריאת העולם, שבעה ימים עם ישראל נוצר עכשיו. מיציאת מצרים באותו לילה, או לתדוו בניסן, עד קריאת ים סוף, ויציאה מתוך הטריטוריה המצרית ביום השביעי. שבעת הימים האלה הם מהווים את היסוד, את התשתית, של הכלל ישראל. ולכן כל שנה המחזור הזה מתחיל מחדש. וכאן צריכים להניח יסודות. אתן לכם משל. אם תשאלו אדם שמתמצא קצת בבניין, הוא יאמר לכם שהבטון שמניחים ביסודות של הבניין הוא חזק פי כמה מההמשך של הבניין, מהקירות, מהעמודים. שם מניחים, את זה אתם תוכלו לראות בעיניים, את החוזק של הבניין לא רואים בעיניים. ברזל, הרבה יותר עבה, הרבה יותר חזק. למה? כי על זה כל הבניין עומד. זה לא כמו קיר בתוך קומה. על היסודות נתמך כל הבניין. היסוד חייב להיות חזק הרבה יותר מכל חלק אחר בבניין. כך גם כאן. בפסח נבנה היסוד של הישראל, של הישראלי. ולכן אנחנו אוכלים אוכל סטרילי. סטרילי. כלומר, בלי אותם כוחות. זאת המצא. בספר הזוהר, חלק שני, נתנו לזה משל. ואני אקרא את זה כבר בעברית. זה כתוב בארמית, אבל אני אקרא את זה בעברית. משל למלך שהיה לו בן יחידי וחלה. יום אחד היה תאב לאכול. אמרו לו, יאכל בן המלך מאכל הרפואה הזאת.
ובעוד שהוא אוכל אותו לא יימצא מאכל ומזון אחר בבית. עשו כן. אם כן, לחולה צריכים לתת אוכל בסוג מסוים שיבריא אותו במחלה. אבל נו, הוא ילד. הוא לא אוהב את התרופות. הוא אוהב יותר עוגות, שוקולד, וכך יוצא בדבר. אמרו הרופאים, תנקו את הבית. שום דבר אין. בדלית ברירה הוא יאכל את האוכל הזה. לא תהיה לו ברירה. כל זמן שהוא בטיפול, שהוא בתהליך ההבראה, שום דבר לא יהיה בבית. כיוון שאכל אותה תרופה, אמרו הרופאים אחר כך לאבא, למלך, מכאן ועלה יאכל כל מה שהוא תאהב, ולא יכול להזיק לו. הוא החלים. אדם שגמר תהליך החלמה, סוגר עם הרפואות, נגמר. לא צריך לחוות כל החיים. הוא חזר להיות בריא, נורמלי, חזק. כל מה שהוא אוכל לא יזיק לו. אבל כשהוא בתהליך ההבראה מהמחלה, הוא חייב לאכול את התרופות המיוחדות למחלה הזו. כך, אומר הזוהר הקדוש, כשיצאו ישראל למצרים לא היו יודעים עיקר וסוד האמונה. יצאו ממצרים עירום ועריה, ככה אנחנו אומרים בהגדה של פסח. ובנביא יחזקאל מתואר שהם עבדו עבודה זרה במצרים. בנביא יחזקאל כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר ליחזקאל שהוא רצה להשמיד אותם כבר במצרים. רק מאחר הוא הבטיח לאברהם, יצחק ויעקב שהוא יגאל אותם, הוא עמד בהבטחה. עירום ועריה מן המצוות. לא יודעים גם אמונה מה זה. הפסיקו לעשות ברית מילה. עבדו לכל הפסלים של מצרים. אמר הקדוש ברוך הוא, יתאמו ישראל תרופה. ובעוד שהם אוכלים תרופה, זאת לא יראה להם מאכל אחר. כיוון שאכלו מצה שהיא תרופה, להיכנס ולדעת בסוד האמונה. אמר הקדוש ברוך הוא, מכאן והלאה יראה להם חמץ ויאכלו אותו, צריך לא יכול להזיק להם. אם כן מלמד אותנו כאן הזוהר הקדוש דבר מאוד מאוד חשוב. מאוד חשוב. המצה שאנחנו אוכלים היא תהליך של הבראה. כלומר, יש בה כוחות רפואיים, ביור הדבר. הרמב״ם כתב בהקדמה לפרקי אבות חיבור קטן שנקרא שמונה פרקים לרמב״ם. ושם בפרק שלישי הוא כותב ככה, כמו שיש לגוף בריאות וחולי, כך יש לנפש בריאות וחולי. חולי הנפש הם המידות הרעות. וגם רבינו חיים ויטל בתחילת שערי קדושה מכנה את זה באותם ביטויים על כיוון אחר, על דרך הסוד. כלומר, כל הדברים הרעים שבנפש האדם, המידות הרעות, קנאה, שנאה, שקר, הכל, זה כוחות רעים. וכמו שלגוף יש מחלות, גם לנפש יש. אם כן, יוצאים ישראל למצרים במצב חולני. מצב חולני. הרבה זמן. לא יום ולא יומיים. עזבו את אמונת אברהם. עזבו את האמונה באלוקים. וירדו מטה מטה. כמו שחזל קראו לזה עד ממתת שערי תומה. וזה כבר על סף התרסקות מוחלטת. הווה אומר מוות רוחני. שער 50 שנכנסים אליו הוא על חזור. זה מכונה מוות רוחני. זהו, דום לב. עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא, הם צריכים להיות בטיפול, מה שקוראים בצום. הם צריכים לקבל תרופה, אנטיביוטיקה, רוחנית, עד שתתהר הנפש. זוהי המצה. כלומר, היא ההפך של החמץ.
ומכאן תשובה מה ששאלנו, למה כל השנה מותר חמץ? תשובה פשוטה. מה שמותר לבריא, אסור לחולה. מה שחייב לאכול חולה, לא צריך לאכול בריא. יוצא איפה החודש הראשון של השנה, החג הראשון שבכל שנה פסח, אנחנו מתחילים לטפס בסולם מחדש. ולעלות עוד דרגה. עלייה רוחנית של האדם, אני ממשיל אותה לספירלה. ספירלה בנויה בצורה מעגלית. אבל כל טבעת היא במילימטר אחד יותר גבוה מהטבעת הקודמת. עלייה לוליינית. כי כל שנה אנחנו עולים. העלייה מתחילה לראש חודש ניסן. אנחנו מתחילים אז להתכונן. אנחנו כאן בישיבה כמדי שנה יוצאים לטחון קמח בראש חודש ניסן. כמו שטחנו לפני 3,000 שנה. בריחיים גדולות של אבן. מזיעים טוב, כתוב שהזיעה הזאת היא תיקון לכל מיני חטאים. ככה אמר רבינו אריזל. מתחילים להפות מצות. כלומר, מתחילים לחמם מנוע. עד אמצע החודש. עד ליל תדבב. עד אמצע החודש. זה החודש בסיור. ואז אנחנו משיישבים כולנו כאיש אחד לאכול את המצה. בבוקר התנזרנו כבר, ניקינו את הבית מהחמץ. אם כי זה רק אסור מדברי חכמים, איסור תורה נכנס לתוקף רק בצהריים. כמו אותו משל שמר הזוהר הקדוש מרחיקים מהבית כל דבר אחר שיש בו פיתוי, שיש בו ניגוד לשכל הנקי והטהור. שאלו אותי פעמים רבות אנשים, למה יש בתורה איסור כל כך חמור פעם ועוד פעם ועוד פעם, ובעשרת הדיברות אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים? מה אכפת לקדוש ברוך הוא שבן אדם עובד אלילים? אז הוא השתחווה לסוס, השתחווה לאבן, לכל מה שהיה עבודה זרה בכל תקופה שהיא. אתם זוכרים? כל תקופה. ועד היום יש בעולם עובדי עבודה זרה, אני ראיתי. בסין, בתאילנד, אנשים משתחווים לפסלים וגם מביאים להם אוכל. מביאים צלחות עם אוכל. מה אכפת? והתשובה בירו רבותינו הראשונים מזאת. בגלל שזה שקר. בגלל שזה שקר. רצון השם שאדם יחיה באמת, לא ישקר את זולתו, על אחת כמה וכמה את עצמו. לשקר את הזולת יודעים הרבה אנשים שאסור. אבל שאסור לאדם לשקר את עצמו, זה בודדים יודעים. זה, לא עשיתי לאף אחד נזק, מה הבעיה? תשובה, עשית נזק לעצמך. העולם הדמוקרטי, הטולרנטי, החופשי, המציא מילה חופש הפרט, שמשמעותה אסור לך להזיק לזולתך. אבל לעצמך, למה לא? זאת איוולת. איוולת קשה מאוד. ודאי שאסור לאדם להזיק לעצמו. אם כן, בפסח, על ידי אכילת המצה, שקורא לה הזוהר אסוואטה, מאכלה דאסוואטה, זה בארמית מאכל של רפואה, אנחנו מתנתקים לשבוע מה שנקרא מהיצרים של העולם הזה, מהגאווה מחד ומהתאווה מאידך, ואנחנו מכניסים את הנפש לתהליך של החלמה. ומכאן נבין דבר מאוד מעניין. יש מצוות עשה על כל יהודי, איש ואישה, לאכול בליל הסדר כזית מצה. אבל רגע, כל מצה? לא. לא, לא, זה לא חמץ, לא, לא מצות חמץ. מצה? לא. איזה מצה? מצה שמתי שאפו אותה התכוונו
ואמרו בפה לשם מצאת מצווה. כשאתם תצאו בראש חודש ניסן לטחון את החיטים, אתם תגידו כל הזמן לשם מצאת מצווה. לשם מצאת מצווה, זאת לא תחינה רגילה. כששואבים מים, שם מצאת מצווה. מכניסים את המים לתוך העיסה, לשם מצאת מצווה. לשים, לשם מצאת מצווה. כלומר, זה עם כוונה, כמו שתפילין. כשאנחנו מניחים תפילין, את האורות האלה של הבתים, כשעיבדו אותם, אמרו לשם מצוות תפילין. כשכתבו את הפרשיות, אמר הסופר, לשם מצוות תפילין. אם כתבו את הפרשיות, והן יפות, נהדרות, אבל לא אמר לשם מצוות תפילין, הן פסולות. וזה למה? דיברנו כבר שהדיבור הוא כוח רוחני. שהדיבור יוצר מציאות. אם כן, הדיבור הזה לשם מצאת מצווה, הדיבור הזה לשם תפילין, לשם ספר תורה, לשם מזוזה, מכניס רוחניות באובייקט הדומם. ומכאן והלך יש בהם קדושה. אם אותה פרשייה נכתפה, צורה הכי טובה היא נכתבה, אבל לא הוכנסה בקדושה, אפשר לזרוק אותה. הם בשמץ של קדושה. כלום. פיגורה. כלומר, הדיבור מחבר את שתי העולמות, כמו שדיברנו. הדיבור מחבר את העולם הרוחני העליון, האלוקי, אל העולם החומרי התחתון. הקלף הזה, שלא יהיה אל האור של איזה בהמה פשוטה, מרגע זה הוא קודש קודשים. כך גם כאן. המצה הזאת שלא הייתה אלא בשדה, קצת שיבולים, קצת חיטים. משעה שאתה מתחיל לטחון, והשלב הבא, ללוש, לאפות, לשם מצאת מצווה, היא נקראת עכשיו מצאת מצווה. או בשפה הפשוטה, הידוע, מצה שמורה. כלומר, היא שמורה, א', מחימוץ, אבל לא מחמת דיאטה או כל סיבה אחרת, אלא לשם שמיים, לשם מצווה. אז נכנס בכוח רוחני. נכנס אל תוך המצה הזאת כוח רוחני, לכן נתתי את המשל לאנטיביוטיקה. כוח רוחני רפואי, שבכוחו לחטא ולטטא, לסלק את הטומאות שבנפש האדם, כמו שהרמב״ם קרא להם, המחלות הרוחניות. נכון, לא רואים את זה. אז מה? את המידות הרעות רואים? לא. אתה רואה אם לאדם הזה יש מידות רעות? לא. הוא מתחיל לפעול, להתנהג, אתה מתחיל לראות אם הוא רחמן או אכזר, עצלן או זריז, קמצן וכדומה. אתה לא רואה. זה כוחות רוחניים. משל, למה הדבר דומה? בואו נעבור לעולם הפיזי. יש לאדם מחלה, נניח סרטן, רחמנא ליצלן. שולחים אותו להקרנות. מישהו רואה את הקרניים? אף אחד לא רואה את הקרניים. יותר מאוחר, אחרי תקופה, כמה שקצבו לו, שבוע, חודשיים, רואים, הגידול הסתלק. הוא נהרס. הוא נשרף. על ידי אותם הקרנות, או רחמנא ליצלן להפך. יש קרינה רדיואקטיבית שהיא יוצרת סרטן. גם זה לא רואים את זה תוך דקה. זה לא הקרנת וישר רואים שהוא גדל. לוקח זמן. זה המשל. המשל הוא שנזקים גורמים דברים שאתה לא רואה, ורפואה מושגת גם היא על ידי דבר שאתה לא רואה. זו טעות לחשוב שאתה רואה את הכל בעיניים. כל אדם שמתמצא קצת מבדה, הוא יודע שלא רואים בעיניים, לא את האלקטרון ולא את הפרוטון ולא את הקוורק.
ולא את זרם החשמל שזורם בחוטים, ולא את כוח הכבידה שנמצא בשני גופים שהם. כל שני גופים מקיימים ביניהם יחסים של כבידה, של מושך ונמשך, משורה. כל ברזל ומגנט מקיימים ביניהם מצב של מושך ונמשך. כל שני כתבים של מגנט יש ביניהם מתח, שדה מגנטי קוראים לזה. אתה רואה? אתה לא רואה. גם אם תשים את האצבע לא תרגיש. אבל יש כן, לא יודע זה. כל זה נתתי לכם מעט מן המעט של דברים שכולנו מודעים ומכירים ויודעים ואיש לא יכחיש את זה. אתה לא רואה. כל זה כדי שיהיה בפיכם מענה לאותם קטני הדעת ששואלים, רגע, אתה רואה איך הנבלה מזיקה, איך הטרפה מזיקה, אתה רואה איך החמץ פסח מזיק? אף אתה ענה לו. אתה רואה איך המגנט מושך את הברזל? אתה לא רואה. אתה רואה איך החשמל נוסע מצד אחד לשני? אתה לא רואה. אתה רואה את המנורה דולקת. אור רחמנא ליצלן, אם בן אדם ייגע בזרם, תראה אותו מתפחם. וכדומה. הוא אומר, כוחות פיזיקליים, לא רוחניים. אתה לא רואה. ומכאן קל וחומר, שכוחות רוחניים אתה לא רואה. לא את הרע ולא את הטוב. וזאת הסיבה שהתורה לא לימדה אותנו לעשות חשמל ולא אטום ולא אנטיביוטיקה. כי אתה יכול בשכל האנושי להגיע לזה. עובדה שהאנושות הגיעה. עוד שנה, עוד 100 שנה, עוד 1,000 שנה הגענו לאן שהגענו, וכל יום הולכים הוצאת קדימה. עם מה? עם העיניים, עם האוזניים, עם הכלים הגופניים. ואז המצאנו כלים למדוד גם כוחות. אבל את הדברים האלה, של כוחות טומאה וטהרה, של מידות רעות וטובות, לעולם לא נגיע בשכל אנושי. אי אפשר. אין גישה. לכן, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה. כולכם מכירים את המאמר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. שנאמר, השם חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר. כלומר, כל התורה ומצוות שהשם נתן לנו כדי לחשוף בפנינו את העולם הנסתר, את הכוחות הרוחניים הנסתרים. ועל ידי אותם מצוות הוא נתן לנו כוחות רוחניים חיוביים, מועילים, שבעזרתם אנחנו יכולים לתקן דברים שליליים. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. כלומר, על ידי התורה, תבלין בשפה של חז"ל זה לא כמו היום תבלינים, קינמון וכדומה. תבלין בשפה של חז"ל זה תרופה. אם כן, אומר הקדוש ברוך הוא, אני נתתי לכם יצר הרע, נתתי לכם גם אנטיביוטיקה, נגדו, כוחות נגדו. בשורש המצא נוצרת אמונה. לכן זה נקרא גם בזוהר נעמא דבאמנותא. כלומר, יש בה כוח רוחני, אם ננסה לקרוא בשפה של ימינו, ויטמין מסוים. יש כאן במצא ויטמין של אמונה, שהוא עוזר רק באותם 7 ימים, שלא טעות. זה לא שבן אדם יוכל כל השנה מצא, הוא יהיה בן אדם יותר מאמין. לא. זה אפקטיבי אז. ועכשיו נבין איך זה מנטרל את הכוחות האחרים. מה זה גאווה? אולי אני שאל להפך. אנו כולנו יודעים שההפך של גאווה זו ענווה. מה זו ענווה? בטעות הרבה אנשים חושבים שענווה זה שאדם יחשוב על עצמו שהוא טיפש ואידיוט וזה וזה, כל מיני דברים שליליים. זו טעות נורא, זה לא נכון. התורה דורשת מאדם להיות ריאליסט ולדעת שאני יפה ואני חכם ואני חזק ואני גיבור.
אז מה זאת ענווה? אז מגיע לי משהו בשביל זה, סליחה. זה אלוקים עשה אותי ככה. מה יש להתגאות? על מי? אל יתהלל צועק הנביא, החכם בחוכמתו, העשיר באושרו, הגיבור בגבורתו, כי אם בזאת יתהלל המסתהלל, השכל ויודע אותי ביראת שמיים. זה אתה עשית, כי הכל בידי שם חוץ מיראת שמיים. זה ענווה. האיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. אז מה, משה לא ידע שהוא נשמה יותר גדולה מכל הנשמות שיהיו ושיהיו? שהוא ורק הוא עלה לשמיים והביא את התורה? חדומה? ידע. אומר, אז מה בכך? עד הרבה, הענב האמיתי מרגיש תמיד לפי הכוחות שאלוקים נתן לי, אני לא ממצא את עצמי. אני לא עומד בתפקיד. אני צריך לנצל את זה יותר. יכלתי לעלות יותר. זוהי אותה ענווה אמיתית. כלומר, ענווה אמיתית שורשה באמונה. הגאווה שורשה בכפירה. אני גיבור, אני חזק, אני יפה, ותעמוד לפניי, זה מה שאמר המן, כל זה לא שווה לי, מישהו לא קם לפניי, זה אני ואני, עד לשיאים של אנשים, גם בעבר הקדום וגם בהווה, הבינו שהם אלוהים. וזה יכול להיות גם אנשים כופרים, כמו היטלר וסטלין. הם האמינו שהם אלוהים, אין יותר בהם. ואנחנו יודעים מה היה סופה. ואנחנו יודעים מה היה תחילתה. כלום. זו הכפירה שנובעת מגאווה. ומאידך, ככל שהענווה גדלה יותר, האמונה גדולה. אבל גם להפך. ככל שהאמונה גדלה יותר, אני, לך השם הגדולה והגבורה, והתפארת והנצח והעוד, ואני מודה לך בו לכל רגע שעשית אותי חכם ויפה וגיבור ועשיר והכל. ואני יודע שברגע אחד אתה יכול לקחת לי את הכל, אבל ברגע אחד. זו ענווה. וזו גאווה. אם כן, האמונה שאנחנו מקבלים על ידי המצא, היא זו שמסלקת את הגאווה. שהיא מסומלת, כמו שדיברנו, על ידי הלחם. שמתנפח, מתמטפח, מתנפח, בלי כיסוי אמיתי. רוח גבוהה. וכשיש לאדם את מידת האמת והאמונה, הוא גם נמצא במצב הפוך מהתאווה. ושמה זה כדאי כל זה, הרי בסופו של דבר מזיק לי. כולכם חכמים ונבונים. ויודעים שכל תאווה שיש לבענה, ולא משנה מה. מתאוות קיצוניות, ועד לתאוות, נקרא לזה פרווה. של אישון, של אלכוהול, של אני יודע מה. אני בכוונה לא מזכיר סמים, או כל מיני דברים יותר גרועים. כולם יודעים שזה מזיק לגוף. כולם. אז למה בן אדם עושה את זה? כי הוא נכנע לתאוות. הוא עבד לתאוות. וזה אומר שהוא רחוק מנקודת האמת. כי בנקודת האמת הוא יודע שאלוקים רוצה וחייב אותי לשמור את הגוף טוב. כמו שבצבא חייבו אותך לשמור את הנשק טוב. ואם אתה לא תתחזק את הנשק טוב, אתה תלך למשפט. ואם אתה תחזק אותו גרוע, אתה תקבל משפט קשה יותר. קוראים זה חבלה בחוש צהל. אדם? זאת אומרת, גם התאווה שורשה בחוסר אמת ואמונה. לכן כותב הרמב״ם בהלכות דעות, כי רופא גדול, מי שיתפעל את הגוף כמו שאני נותן הוראות, אני ערב לו שלא יכול לכל החיים. וימות בסוף רק בזקנה. ערב, ערב. אצל הרמב״ם כל מילה מחושבת. אם כן, המצה היא באה לנטרל את הלחם שסוחב אותנו לקצוות. זה מה שאומר הזוהר הקדוש.
אז אם באותו שבוע בן אדם ממלא את הבטריה, את כוחות הנפש, בקדושה ובטהרה, באמת ובאמונה, בענווה ובצניעות, מכאן ואילך תאכל מה שאתה רוצה. כי אתה כבר חזק, ואתה תכלכל את צעדיך בתבונה. אם כן, אם נסכם את הדברים, ודאי הם רבים, נגענו בנקודה אחת. הלחם שהתורה אסרה לנו בצורה כל כך חריפה, וקראו לו חז"ל שעור שבעיסה, כלומר עשית רעך בעצמו, הוא בגלל שהוא מסמל את שני הכוחות הדינמיים שבבריאה. יצר הרע של גאווה, יצר הרע של תאווה. המצה הזאת שאנחנו אוכלים, כתוב בספרים, מה שורש המילה מצה? מצה זה ריב. כתוב במצה לריב ומצה תצום. מלשון ניצים. מצה זה כלי לחימה. כלי לחימה במידות הרעות, בסית רעך, בכפירה, וכל כך יוצא בדבר. והזמן המסוגל לזה, זה אותו זמן שעם ישראל נוצר, בזמן הזה שאנחנו הולכים ובונים את עצמנו מדי שנה בשנה, ומתחילים לעלות אל עבר מעלות התורה והקדושה.